אנחנו רואים דרך מאוד מיוחדת לישראל שרואה רבי אבא. איך מתייחסים לחסרונות כמעצימים. ההתייחסות לרצונות כדבר מעצים. אומר, כשישראל היו זכאים, אז מה שהיה רק את הקורבנות, מה זה קורבנות? מה שאדם מוכן להקריב מעצמו, לתת להשם, לתת לאידאות שלו, לערכים שלו. הוא אומר, יש לי ערך, אני מוכן להשקיע, יגיע בערך. אז היה בא אריה, והצורה שבה לוקחים ממנו את מה שהוא רוצה להקריב למען אותו ערך, היה בצורה של אריה. מה זה אריה? חסד, ימין, חמלה, אמונה. זו הצורה שבה הוא היה רואה את הנתינה שלו. מסתכל על זה בצורה של חמלה. אבל אם לא, והוא היה משקיע, נאמר, הוא היה בא ועוזר לחבר. חבר היה חולה, הלך, בישל לו מרק, טעים, הביא לו ארוחה, כי החבר היה חולה. אם הוא יורד את אש, עולה לו במחשבה צורה של כלב, אז כתוב שאם היו רואים שיורד את אש לאכול את הקורבנות בצורה של כלב, אז הם היו יודעים, ישראל, שימו לב, היו יודעים שצריכים תשובה. למה? מה הוא עושה הכלב? נובע חב-חב. הוא אומר, רגע, רגע, אני עזרתי לו, הבאתי לו מרק, מה אני אקבל מזה? מה יהיה הב לי עכשיו? הוא ייתן לי תשבחות. מה יהיה לי אחר כך כשאני אהיה חולה? זה נקרא אב-אב. הב לי בעולם הזה והב לי בעולם הבא. אז זה מחנך אותנו. אומר לך, תראה, כשאתה נותן מעצמך, כשאתה נותן מעצמך, ואתה רואה שיש לך חמלה ואמונה, ככה אתה מרגיש את הנתינה שלך, זה מצוין, אתה במצב טוב. אבל כשאתה רואה שזה לא ככה, ועולה לך במחשבה, שכל מה שהקרבתי, מה אני אקבל מזה, אז אתה צריך להבין שפה אתה צריך לעשות תשובה. לא להיות מתוסכל, לא להגיד כמה אני לא טוב. אז היהודים ישראל שצריכים תשובה, והיו שווים בתשובה. זאת אומרת, זה מחנך אותך. גם כשאתה רואה את החיסרון, החיסרון מעצים אותך לעשות עבודה, ואתה לא מתחיל להאשים את עצמך ולהיות מתוסכל. ככה נהגו ישראל. ולכן לא ישכב עד יאכל טרף. כך אדם צריך לראות את החסרונות שלו.